מחר בשעה 5 אני מזמינה את כולכם להיפרד. להיפרד ממה? מהחיים. אני מפסיקה את התרופות ואת האוכל ואת השתייה. יש לך צ'וקנולה שאתה? יש לי את הפרוטל. את הפרוטל זה פונה. ספטה מרגישה טוב. היא לא אוכלת כבר שבוע. את רעבה? לא. את יכולת שבנס גולד אומר לה? אני אמנות את כפיר מה זה בית. את רוצה שיכניסו לך זונדה כשלא תוכלי לאכול? רק אלוהים. מה זה אלוהים? הוא יחליט. זונדה זה אלוהים? מה שחשוב עכשיו זה שתקבל אהבה שלא יכאב לה. כשלא כל כך טוב לי, אז אני חושבת, ניסה לשווייץ לקבל זריקת מוות. בקרנה דקוסת שתבוא לסיל ליחד. אתם שיקרתם לי. למה שיקרנו לך? אבל אמא, אני מגישה את התפסים. אני לא רוצה לסבול. איך אתם לא מבינים אותי? חשבתי שכבר הכל בסדר גמור. גמור כמובן, אבל לא בסדר. אני עושה מסיבת פרידה מהחברות. אני לא אבוא. אני באילת. אני מצטער באמת שאני לא אבוא.